ישר ללב. וכעת סיפורים מרתקים של שלושה יוצרים. כל אחד מהם יחשוף מיד סיפור שלא גילה מעולם. והפעם אנחנו מארחים שלושה שחוו חיבור קרוב לליבם, ואת השיעור מעבירים הלאה. ססי קשת, הזמר, השחקן, המנכ״ל והמנהל האומנותי של תיאטרון היידיש שפיל, משתף על מה שבינו לבין התרבות היידית. בני גל, בעל משרד פרסום, כותב, יוצר, מוצא תשובה, משתף במפגש מיוחד עם הרב קוק, שסלל את דרכו אל היהדות. רונית זיו, רקדנית, קוריאוגרפית, שחקנית, נזכרת בנגיעה הראשונה עם הריקוד וגם עם המשחק. שלום, אני רונית זיו, קוריאוגרפית, רקדנית ושחקנית. בדרך כלל ככה קצת יותר קשה לי להתבטא מילולית, אבל אני אקח את זה כאתגר מרענן את המפגש היום. זה קרה לי בגיל מאוד מאוד צעיר, אז אני רקדתי מגיל צעיר ולמדתי בתל מיילין, אחר כך למדתי בבית צבי, זאת אומרת, זה מין משהו ש... אבל גיליתי את זה ממש באופן מובהק, התחברתי לאיזה להקת נוער שהייתה פעם ברמת השרון, תנועטרון, כי גדלתי ברמת השרון, והיה צריך איזה סולו, היה צריך לרקוד, וכולם למדו אותו, שיעורים על גבי שיעורים. אני באתי ופעמיים קלטתי אותו, והיא הייתה בהלם, וזהו, והופעתי איתו. אז הופעתי איתו 4 שנים, והיו נסיעות גם בארץ, ופשוט היה לי נורא קל לעשות את זה. היה לי נורא קל, הייתי מקבלת תגובות נורא טובות, וזה ממכר. ממכר הפוקוס שרואים, ואחרי זה הפידבק. אבל הפוקוס והפידבק. הפידבק היה מאוד, הייתי בגיל צעיר מאוד צריכה את הפידבק. ואז כשנכנסים לתחום באופן מקצועי, לפעמים לא מקבלים פידבק. אני חוויתי מין משברונצ'יק כשלמדתי בתל מיילין, שזו הייתה מסגרת נורא מאתגרת ותחרותית וכזאת נוקשה, ואתם אומנים, ובגלל זה אני נגד חינוך לאומנות כזאת הישגית בגיל כזה, שזה גיל ההתבגרות. האומנות צריכה לאפשר לאישיות ככה להתעצב ולא כל כך לאתגר את כל החששות, פחדים, הגנות שיש בגיל הזה בצורה כל כך חריפה. סמסטר א' או חציון ראשון, איך שזה הולך בבית ספר, אני קיבלתי במשחק 80, וחצי כיתה קיבלה 85. לא הבנתי למה אני 80. עשיתי את כל המונולוגים, למה 80? למה לא 85? ככה, צריך למישהו לתת 80, ולמישהו 85, הרי היום אני יודעת. הסתברות הגיונית שתהיה בכיתה, אבל ילדה לא מבינה, כל הדרך עד האוטובוס. אני ממש עצב גדול, גדול, גדול. ואף אחד לא נותן תשובה. אני גם לא מעיזה לשאול, כי זה לא מקובל. כי המורה אמרה, 80. וזהו, זה... זה בכלל לתת ציון, מספר, לעשייה רוחנית, וזה לא... אין קורלציה. אין... אז הלו, מי שמוביל את מערכת החינוך לאומנויות. אני חייבת לשתף רק באותו עניין שיצא לי ללמד תנועה לפני כמה שנים, 4 שנים בתיכון בליך במגמת תיאטרון. התרגשתי נורא שיש לי את האפשרות להיפגש עם תלמידים שהיו בגילי כשאני למדתי. ונפעמתי מהמגמה. אני כבר לא מלמדת שם, אין לי שום... אבל נפעמתי מזה שהיא באמת מגמה... כזאת חמימה ולא תחרותית, וזה אפשר גם אחרת. זאת הייתה החוויה שלי. יש לי חברים שלמדו איתי בתל מיילין,
עפים על הבית ספר, לא... זה ברור. מבחינת... בשדה של המחול יש כל הזמן דברים חדשים שאפשר גם לכתוב אותם, כי אני... חלום אחד זה לסיים את התזה, אני עושה תואר שני. זה באמת חלום מיידי, אבל הוא לא פשוט. כי מישהו שרוקד וזה פתאום לשבת ולהיכנס לה, זה אתגר אמיתי ולכן אני עושה את זה. אני נורא רוצה לנפץ את התקרת זכוכית של יצירות שהן קאמריות וזה, ואני לעבוד עם קבוצה יותר גדולה. במישור האישי הייתי רוצה משפחה. לא ממש הייתי עסוקה בזה, וזה חסר לי. משפחה, לא יודעת, מה שזה לא יהיה, איך שמרכיבים היום. בוא נאמר שחלק מההוויה שלי לא היה משהו של מימוש עצמי וכל הדברים האלה, ולהפך להיפרד מסירה מהמרק עוף הפולני כמה שיותר מהר ובחדות ולא להיות כמשהו כזה. אבל זה נראה לי מקום נורא נחמד של... יותר מנחמד, של מעצים, או שהוא קיים אצלי באישיות, של חום, של נתינה, של יחד, של לא יחד, אבל כאילו משהו שהוא מגדיר את עצמו כתא, לא רק כאילו נראה כמו. מגדיר את עצמו, מטפח את הפינה הזאת. זה חלום, זה גם אתגר בשבילי, ככה. סיפור אחד שאף פעם לא סיפרת. חלק יודעים. אני נורא נראה, אני, מה שמרגיע אותי זה לראות דברים יפים. זה לשוטט ושוטטות. אם זה בכל מקום, ההליכה. משהו בא ללכת ולראות נופים, לנסוע. אני יכולה לנסוע ולא להפסיק. אז עולות לי המחשבות, רעיונות, דברים נפטרים פתאום. משהו שכל הזמן נמצא בתנועה. אני נורא אוהבת להיות בתנועה, לא רק בסטודיו, פשוט... כן, נכון. ולנשום. כן. סיפור אחד שממש מעטים יודעים עליך. לשוחח תמיד אהבתי יותר להיות בצד המאזין, מה שבצד המספר. או נשוא העניין, זאת אומרת, עם כל זה שאני תמיד בפרונט, הלא, כל המקצוע שלי אני תמיד בפרונט. תמיד אני, אתה יודע, כשהייתי, מזמנו שהייתי אליל נוער כזה, מצד אחד, הפגנתי על הבמה מן איזה ביטחון, ואפילו על גבול השחצנות, ובעצם הייתי ביישן היום ונורא, שמסתתר והולך בשיפולי הרחוב שלא יראו אותו ולא יכירו אותו, ושנכנס לבתי קולנוע בחושך ויוצא בחושך. ועל הבמה זה היה אחר לגמרי, אותו דבר, אותו דבר בזה. אני בעצם תמיד אוהב להיות האיש ששומע, מאזין, זה מרתק אותי. קודם כל אני נורא אוהב לשמוע אנשים שמדברים, אני אוהב לשמוע אחרים שמדברים הרבה יותר מה שאני אוהב את עצמי, אבל הרשות נתונה. דבר אחד קטן שאף אחד לא יודע עליך. משהו שאף אחד לא יודע. מה זה אף אחד? זה צריך להיות משהו מאוד... מאוד מסתר, שאף אחד לא יודע. כשהכרתי את אמא שלי הייתי בן 30. וזכיתי לעבור שלב משמעותי של, של, של סליחה ומחילה וקבלה, והיום אני מטפל בה. וזאת זכות נורא גדולה בשבילי, לאפשר לה לחיות את חייה, היא בת 90, כמו בגן עדן, ממש. ואני לא יודע אם אף אחד לא יודע, אבל זה משהו עבורי.